שלום לכולם, אנחנו רוצים למסור דברי תורה על פרשת בו. אנחנו נמצאים בערב שבת, פרשת בו. בפרשת השבוע בסייעתא דשמיא קוראים את הציווי ושמרתם את המצות. החז"ל לומדים כלל גדול ויסוד חשוב באופן עשיית המצוות, שכדרך שאין מחמיצין את המצה, זאת אומרת, כשאנחנו מכינים מצה, אנחנו מכינים אותה במהירות, בזריזות, לא נותנים לה להחמיץ ולטפוח, אז ככה לא מחמיצים את המצוות באופן כללי. מדובר על כל המצוות. אלא אם באה לידך מצווה, עשה אותה מיד. זאת אומרת, אל תגיד אחר כך, מחר, אולי, נראה, מיד תעשה את המצווה. תחטוף אותה. ומעלת הזריזות במצווה היא גדולה ועצומה עד מאוד. ונשתבחו בה אבותינו גדולי האומה. הרב הקדוש בעל התניא כותב שהניסיון העשירי שאברהם אבינו התנסה בו, שזה עקדת יצחק, המעלה והחשיבות המיוחדת במה שמסר אברהם אבינו את בנו על קידוש השם, העיקר של הניסיון הזה היה הזריזות שאברהם מזדרז בבוקר לקום מוקדם ולהשכים ולקחת את הבן שלו לעקדה. הוא לא אמר, בוא נחכה, נראה מה ילד יום, אולי עוד מעט, אחר כך. אלא כשהקדוש ברוך הוא אמר לו לקחת את הבן שלו יצחק לעקדה, הוא פשוט עשה את זה במהירות ובזריזות. ומכוח אותה זריזות והשתוקקות רוחנית להקריב את הבן שלו לעולה, זוכים ישראל לאכול פירות ופרי פירות עד סוף כל הדורות. ככה כותב בעל התניא על הניסיון העשירי שהיה לאברהם אבינו, שהוא עקדת יצחק. אז בפרשה שלנו נאמר, ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים, ושמרתם היום הזה, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם, חוקת עולם. בעצם יש לנו ציווי מפורש לקיים את המצות כל שנה, כל חג. ובמחילתא כתוב, איך לומדים מהמילה את המצות, זריזות לכל המצוות? אומר רבי יהושיה, אל תקרא ושמרתם את המצות, אלא ושמרתם את המצוות, שכדרך שאין מחמיצים את המצה, ככה לא מחמיצים את המצווה. אלא אם מצווה באה לידך, עשה אותה מיד. יש לנו גמרא במסכת פסחים, דף ד' עמוד א', שהגמרא אומרת, כל היום כולו כשר למילה. בן אדם יכול לקיים ברית מילה אצל הבן שלו במשך כל היום, מהבוקר עד הלילה. אלא שזריזים מקדימים על המצוות. מאיפה יודעים שזריזים מקדימים על המצוות? שנאמר, וישכם אברהם בבוקר. בשביל עקדת יצחק, אברהם אבינו השכים מוקדם בבוקר. אז עכשיו אנחנו שואלים שאלה פשוטה. יש לנו שתי מקורות לאותו הלכה. לזה שצריך לעשות זריזות ולא לדחות את המצווה, יש לנו מקור אחד מהפרשה שלנו, ושמרתם את המצות, שמצווה הבאה לידך, עשה אותה מיד, אל תחמיץ אותה, אל תדחה אותה. ומצד שני, יש לנו מקור מברית מילה, ששם כתוב, וישכם אברהם בבוקר, זריזים מקדימים למצוות. אז למה צריך שתי פסוקים לאותו דבר? זו השאלה היסודית שאנחנו רוצים לדון בה היום בשיעור, ולהסביר את ההבדל בין שתי הכללים האלה. בספר איש לרעהו תרץ, יש הבדל יסודי בין מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, שזה נלמד מהפסוק ושמרתם את המצות, לבין ההלכה שזריזים מקדימים למצוות, שזה נלמד מוישכם אברהם בבוקר. והיסוד של החילוק הוא כזה. מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה זה כפשוטו. יש לך מצווה שבידך לקיים אותה ברגע זה ממש, כי אתה פנוי מהעסקים. אין לך שום סיבה, שום אמתלה, שום עילה לדחות אותה. ואל תשהה אותה, אלא תקיים אותה מיד. למה? אפילו שאתה אומר לעצמך, אני יכול לקיים אותה יותר מאוחר. אל תחכה עם זה, תעשה את זה מיד. אבל ההלכה שזריזים מקדימים למצוות, זה לא חובה להיות זריז, אלא זה רק מעלה יתרה. למה? כי מדובר כאן על האדם שהוא עסוק, על האדם שהוא טרוד. שהוא לא מחויב לקיים את המצווה עכשיו, ברגע הזה, הוא יכול לקיים אותה מחר, עוד כמה זמן, אבל הוא לא, והוא לא חייב להפסיק את העיסוק שלו. אפילו אחי, בגלל שהוא זריז ויש לו חביבות למצווה, הוא לא ממתין לשעה שהוא יתפנה,
אלא הוא מניח את העיסוקים שלו ורץ להקדים, לקיים את המצוות. זה אדם שנקרא זריז. לכן יש מקומות בהלכה שהפוסקים נקטו לשון זריזים מקדימים למצוות, ולא לשון מצווה הבאה לידך לתחמיצנה. למשל במצוות מילה, כמו שהבאנו את המקור מאברהם אבינו, השולחן ערוך אומר כל היום כשר למילה. אלא שזריזים מקדימים למצוות ומלין מיד בבוקר. או לגבי מצוות נטילת לולב, כתוב הטור. הטור אומר משכימים ביום טוב לנטילת לולב. אומר הבך, למה להשכים? אתה יכול לעשות גם לולב בצהריים, בגלל שזריזים מקדימים למצוות. אבל יש מקומות בהלכה שהוזכר הטעם של מצווה הבאה לידך לתחמיצנה. מה? מצוות פדיון הבן. כתוב בשולחן ערוך שמתי פודים בכור? אחרי 30 יום מהיום שהוא נולד. ואחרי 30 יום יפדנו מיד, ולא ישהה את המצוות. למה? אומר הראש, שהיא מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. וגם לגבי מצוות בניית הסוכה. כתוב שמיד במוצאי יום כיפור יתחיל לבנות את הסוכה. אומר הרמ"א, למה? מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. ולפי מה שהסברנו מיושב היטב. אם מוזכר הטעם של זריזין, כמו לגבי מצוות מילה ולגבי מצוות נטילת לולב, מדובר באדם ישן, שעליו להשכים משנתו, מוקדם מכפי הרגלו, והוא לא חייב לקום בנצח המאה, הוא יכול לקום גם בשבע. אז שייך בו ההלכה של הזריזין. אומרים לו, אתה רוצה לחבב את המצווה? תקום מוקדם, תהיה זריז. אבל מצוות פדיון הבן ביום ה-31, הרי הבן אדם הזה ער, וביום ה-31, כמו עשיית סוכה במוצאי כיפור, הבן אדם ער. אין לו איזה משהו שהוא טרוד בו, שהוא מעכב אותו מעשיית המצווה, ובעצם הוא יכול להגיד, מה לי למהר, אני יכול לעשות את המצווה מחר, אני יכול לעשות את המצווה יותר מאוחר. ומצוי ש... אז פה שייך את ההלכה של מצווה, הבאה לידך, תחמיצנה, אלא תחטוף אותה מיד כמה שיותר מהר. אז זה שתי עניינים נפרדים. מצווה הבאה לידך לתחמיצנה, וזריזים מקדימים למצוות. כאשר אדם משתהה מלקיים מצווה שבאה לידו, אז הוא עובר על דברי חכמים, שאמרו לא להחמיץ מצווה. למה? כי אולי אחר כך מישהו אחר יקיים אותה, או אולי זה יידחה, אולי יוכל. אבל כאשר אדם טרוד בעסקה, והוא לא מחויב עכשיו בעצם לפנות למצווה, אבל הוא פונה למצווה, זה נקרא שהוא זריז, הוא מקיים את המצווה. דוד המלך אומר, חשתי ולא התמעמתי לשמור מצוותיך. מה זה חשתי? הזדרזתי, מיהרתי. ומה זה לא התמעמתי? זה היה הפוך מחשתי. אז הוא אומר את אותו דבר בכפילות. אז נשאלת השאלה, למה הוא חוזר על עצמו? גם חשתי וגם לא התמעמתי. תגיד, רק חשתי, תגיד, לא התמעמתי. על פי היסוד שהסברנו, מובן היטב הדבר הזה. חשתי, זה בא להגיד שאם היה לו מצווה שהוא היה צריך לקיים אותה, אז הוא היה מיד מקיים אותה. אפילו שהוא היה אומר, מה אני בלחץ, אני לא מחויב עכשיו לקיים אותה, יש לי עכשיו, אני עסוק במשהו, אני יושן, אני... עכשיו היה מקיים אותה. ומה זה לא התמעמתי? גם כשהוא היה במצב שהיא בכלל לא באה לידו, היא עוד לא הגיעה אליו, הוא היה רץ אליה כדי לקיים אותה כמה שיותר מהר. ולמה? כי הוא היה זריז, והיה לו רצון עז וחשק לקיים מצוות, ולעשות נחת רוח לבורא יתברך. אנחנו רוצים לציין לתועלת כמה עובדות על גדולי ישראל המראות את זריזותם בקיום המצוות, ואת המסירות נפש שהם השקיעו בעשייה. ואפילו שהיה להם קשיים וטרדות, שאפפו אותם מכל עבר, וגם אנחנו אולי נזכה לקיים בעצמנו, כמו שכתוב, צאי לך בעקבי הצאן, תראה איך גדולי ישראל נהגו, וגם אנחנו נלמד מהם, ונלמד ונפנים מעט מהנהגה הרוממה. היה נגיד בשם רבי זאב רוזנגרטן, זה צל, שנה אחת במוצאי תשעה באב, היה איזה עסקן ידוע, שהוא היה מסור לכלל ולפרט, קראו לו רבי מרדכי דוב רובין, זכרונו לברכה, והוא היה במקום נופש, על שפת הים. ומיד במוצאי הצום של תשעה באב, בשעת לילה מאוחרת מאוד, הוא ביקש לחזור לעיר שבה הוא גר. למה? כי שם הוא היה עסוק בעניין מסוים של צדקה וחסד שהוא היה נתון לטיפולו.
האנשים שהיו במקום, שהיו איתו, שאלו אותו, מדוע כבודו ממהר לטרוח לנסוע מיד אחר הצום? תנוח כמעט, תמתין למחר, תטפל בעניין. ענה להם הרב מרדכי דוב, אספר לכם מעשה שראיתי בעיניי אצל הגאון רבי חיים עוזר גורדז'ינסקי, וממנו תלמדו מדוע ממהר אני לנסוע כבר עתה במוצאי הצום. שנה אחת התפללתי בווינה, ביום כיפור, עם רב חיים עוזר. ומיד במוצאי הצום, לפני שרב חיים עוזר טעם משהו בצאת הצום, פנו הרבה אנשים אל הרב לבקשת עזרה ותפילה וסיוע. ורב חיים עוזר לא אמר להם, רבותיי, תמתינו, אני צריך לאכול, אני צריך להירגע. מיד הוא פנה וטיפל בהם באהבה ובמסירות בכל אחד ואחד מהבקשות. ולאחר שהוא סיים, הוא הלך לטעום דבר. אז הוא אומר, כשאני רואה את גדול הדור נוהג ככה, גם אני לומד באיזה מסירות וזריזות אני צריך כאיש ציבור לנהוג בצורכי עמך ישראל. אנחנו רוצים לספר עוד סיפור על רבה של ירושלים, הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, שפעם אדם פנה אליו בבקשה שידבר עם הרב, עם הראב"ד, רבי לייב רובין, מתי שהוא יפגוש אותו, ככה הוא אמר לו. והוא ביקש ממנו שהוא ידבר איתו על איזה עניין מסוים. באותו לילה ירד שלג כבד בירושלים, וכביכול שטיח לבן נפרס על ירושלים. תושבי ירושלים שקמו בבוקר מצאו את העיר מכוסה בשלג, וכל האנשים הסתכלו בחלון לראות את היופי של ירושלים מכוסה בלבן. ואותו איש שביקש מרבי יוסף חיים זוננפלד טובה, גם הוא הסתכל בחלון. לפתע הוא רואה את הרב בעצמו הולך בשלג, והרב היה ישיש, מסרך רגליו לכיוון הבית של אמר הדיאטרה רב לייב רובין, בקשר לעניין שהוא ביקש ממנו טובה. מרוב צער שגרם לרבי יוסף חיים זוננפלד להטריח את עצמו בשלג במזג אוויר שכזה, התפרץ אל הרחוב המושלג ופרץ למול פני הרב בבכי סוער, והוא מבקש סליחה שהוא לא התכוון להטריח את הרב. הזדקף רב חיים מלוא קומתו ואמר בקול פסקני, וכי סבור הנך שליהודי עם זקן לבן אסור לטרוח טרחה של מצווה? הרי דין מצווה הבא לידך לתחמיצנה נוהג בכל ימות השנה, ואפילו ביום מושלג שכזה. בעצם הרב אומר לו, אני, יש לי מצווה לעזור לך, אני עושה את זה כמה שיותר מהר, שאני לא אחמיץ אותה. רבי יוסף חיים היה ידוע במידת הזריזות המיוחדת לכל דבר שבקדושה. כל דבר שהוא צריך לעשות, הוא היה נעשה כערף עין, באופן הכי מושלם, ללא שום שעות ועיכוב כלל. עוד סיפור עליו, ביום חג הפורים, בבוקרו של יום, בעוד רבו המובהק, רבי יהושע לב דיסקין. רבי יהושע לב דיסקין היה הרב של רבי יוסף חיים זוננפלד, היה באמצע התפילת שחרית של פורים. באמצע התפילה, רבי יוסף חיים זוננפלד מביא לו משלוח מנות. שואל אותו הרב, מה הזריזות? מה אתה כל כך ממהר? באמצע אני עוד לא סיימתי להתפלל, אתה כבר מביא לי משלוח מנות. ענה לו רבי יוסף חיים לרב, אני למדתי את זה ממך. הרי כשהוא מספר לו על עצמו, כשהוא היה נער, הוא לקה בדלקת ריאות, והיה סכנה גדולה נשקפה לחייו. והתייעצו בני המשפחה עם מורי ורבי השרף מבריסק, שזה המהר"ל דיסקין. והוא אמר להם להוסיף לשם שלו חיים את השם יוסף. זאת אומרת שיוסף, השם, לא חיים. ובאמת, הרע הוא עברי. הוא עברי מהמחלה, ומאז קוראים לו יוסף חיים. אז הרב הוסיף לי את השם יוסף לשם חיים, ויוסף חיים ביחד בגימטריה זה זריז. אז הוא אומר לו, אז אני נהייתי זריז בזכותך, לכן אני באתי מוקדם באמצע שאתה מתפלל תפילת שחרית להביא לך כבר משלוח מנות וקיים את המצווה בזריזות ובמהירות. עוד סיפור על זריזות של גדולי ישראל. היה גאון בשם רבי זליג ברוורמן, זצ"ל. כשהוא הכניס את בנו בבריתו של אברהם אבינו, כולם המתינו שהרב של ירושלים, שזה היה מהר"ל דיסקין, זצ"ל, יבוא ויהיה הסנדק. והוא גם קיבל אותו בסנדקאות.
עכשיו, הברית הייתה אמורה להתחיל מיד לאחר תפילת שחרית. כמו בוותיקין, כמו שרגילים, זריזים מקדימים למצוות. ובבית הכנסת של הרב זליג כבר סיימו את התפילה. אבל המהר"ל דיסקין היה מתפלל במקום אחר, והיה מאריך בתפילתו. והוא לא הגיע עוד. רבי זליג, שהיה זריז מאוד בקיום המצוות, לא יכל היה להמתין למהר"ל דיסקין. והוא אפילו לא חיכה לו שעה אחת. אלא הוא אמר, מוטל עליי מצווה למול את בני. לקח את התינוק על ברכיו, הורה למוהל למול אותו מיד. ובאמת מיד אחרי הברית המהר"ל דיסקין הגיע, וראה שכבר התקיימה הברית, והיה מקום לחשוב שהוא יקפיד, הרי הזמינו אותו להיות סנדק. ולא רק שלא חיכו לו, אלא כבר עשו את הברית. אז הוא היה מרגיש שהוא הפסיד. אבל לא רק שהוא לא הקפיד, אלא עד הרבה, הוא אומר לו, טוב עשית. ולהראות לו שהוא לא היה מקפיד עליו, הוא נשאר לטעום שם מהכיבוד שהוגש, שהוא היה בדרך כלל לעולם לא נוגע בכיבוד שהיה מוגש בשמחות. והיה משפט לרבי זליג להגיד, כשיש זמן, לא מספיקים דבר. כשאין זמן, משיגים עולם ומלואו. היה צדיק פה בירושלים שקראו לו רבי סלמן מוצפי זזל. כשהיו מכבדים אותו להיות מוהל או סנדק. הוא היה מתנה, אני מוכן לבוא להיות מוהל או סנדק, בתנאי שהברית תארך מוקדם בבוקר. למה? כי כתוב הישכם אברהם בבוקר. וככה גם בשולחן ערוך, בשולחנו הטהור, כותב, בסעיף הראשון של הלכות מילה, את העניין של הזריזות וההקדמה בקיום המצווה הזאת, ללמד אותנו כמה חשיבות יש לכך. ואומר, הרב, אחת הסיבות שבני הדור החדש נעשים מחלקם חלשים בתורה ויראת שמיים, למה אנשים נחלשים? מפני שאת המצווה הראשונה שקיימו בהם, שזה המצווה הראשונה שעושים בבן אדם, שזה ברית מילה, עושים אותה בעצלות. אז הוא אומר, זה משפיע לכל החיים עצלות. וגם למה אין בושה לבני הדור החדש? אנשים היום לא מתביישים. גם שורש העניין הזה נובע בזה שההורים היו עושים טרחה דציבורה לכל לחינם. היו מטריחים את הציבור, קובעים להם שעה מאוחרת, מכבידה, ארוכה. אז זה גרם שלתינוק גם לא יהיה בושה, בר מינן, חס ושלום. אז אנחנו לומדים מכל הסיפורים האלה את הזריזות שהייתה בעבודת השם. אומר המסילת ישרים בספרו הטהור, כשהגיע זמנה של מצווה או בעלותו על מחשבתו לעשות מצווה, אל יניח מלעשותה מיד ומלהתעסק בה, שאין סכנה כסכנתו. ומה הסכנה? סכנת האיחור. מה האיחור? שמא יתאחר ולהוציא מחשבתו הטובה אל הפועל, תוך כדי כך התקרר לבו כבר ריפוי ידיו. בהתחלה יש לבן אדם חשב, יש לו התלהבות. אומר לו, תחטוף את המצווה, אחרת הוא יתקרר, ירגע, ישכח מהמצווה. רוצים לספר משל למה הדבר דומה. לאדם שהוא זריז ולאדם שהוא לא זריז. לאדם שהיה סק מלא שטרות כסף. כל אחד מהם היה שווה ערך פעוט. היה איזה גנב בר מינן שנטפל אליו. ובכל רגע היה מצליח להוציא ממנו בדרך קלה שטר פעוט אחד ויחיד. אבל אחד, נמצא שבסופו של דבר השיג הגנב רוב השטרות אשר היו בסק. באותו אופן ממש נוהג עמנו היצר הרע. הוא אומר לבן אדם, עוד רגע, עוד קצת, עוד מעט, מחר, עוד יום, עוד יום, וככה הוא מבזבז לנו את החיים בצורה שאנחנו דוחים את המצוות ומפסידים אותם. והזמן יקר הכי בעולם, והוא לא חוזר אלינו. אומר ליקוטי מוהר"ן, שלא ידחה את עצמו מיום ליום למור, מחר אתחיל. מחר אתפלל בכוונה, בכוח כראוי. כיוצא בזה בשאר עבודות. אומר לה, היום אם בקולו תשמעו, היום די כאן. אנחנו מברכים אותנו ואת כל הקהל הקדוש בברכת שנזכה להיות מהזריזים שמקדימים למצוות ושנזכה לביאת הגואל במהרה בימינו אמן. תודה רבה.